טוב, אז התבקשתי להגיד מי הספורטאי האהוב עליי. כאחד שחי את הספורט 55 שנה כמעט, אז ברור שיש הרבה. אז כדי ללכת לבחירה באמת הכי קרובה, הלכתי לילדות. לילד שבתוכי, שיריד ספורטאים בצורה הכי נקייה שיש. אם אני צריך לבחור אחד, הספורטאי שאני האהוב עליי ביותר, זה ברי ליבוביץ'. את ברי אני זוכר כדמות שהרצתי ואהבתי כילד. הייתי משחק שעות וקורא לעצמי ברי ליבוביץ', ואפילו הוספתי לו שם אמצעי, שאפילו אחרי 40-50 שנה אני לא יכול לגלות אותו, אבל זה היה שם אמצעי כזה כדי שזה יתגלגל טוב על הלשון של יורם ארבל השדר, או גדעון עוד השדר. מה שהרצתי בברי, דבר ראשון זה את האצילות שלו על המגרש, את היכולת המדהימה שלו, של השליטה בכדור, היכולת לכדרר קילומטר מהגוף ואף אחד לא יכול לחטוף לו כדור. השימוש בידיים, הכלילות, הכל היה בדיוק הפוך ממה שאני הייתי כשחקן, אז אולי כבר אז הבנתי את זה שזה משהו אחר. אני יכול לזכור את ההצגות שלו המדהימות באירופה של 48 ו-51 נקודות. אני הייתי ביציע כאוהד של ברי, לא של הפועל תל אביב חלילה.